שבת רבה עלינו לשלום, שבת שירה, שבת של שירת הים. וכל פעם כשאנחנו אומרים את השירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, צריכים לדעת על מה השמחה, על מה שרים. מכיוון ש אל מול השירה ואל מול ביטויי ההתרגשות עומדת לנגד עינינו המשנה במסכת אבות, פרק רביעי, משנה כף. שמואל הקטן אומר, בנפול אויבך אל תשמח, ובכושלו אל יגל ליבך, פן יראה השם וירא בעיניו וישיב מעליו אפו. משנה שהיא למעשה פסוק מפורש בספר משלי, שאומר לא לשמוח בנפול אויבך, לא לשמוח בכישלון היריב. אמנם זה פסוק מפורש בספר משלי, אבל שמואל הקטן כנראה לפי חלק מהפרשים היה רגיל לומר אותו כל הזמן. זאת הייתה אמרת חייו, זה היה הנושא המרכזי שלו בחיים. לפי הרב קוק בעין היה, זו גם הסיבה ששמואל הקטן נבחר לתקן את ברכת למלשינים אל תהי תקווה, כי רק הוא שעליו שכל חייו הקפיד כל כך על לנפול אויבך אל תשמח, רק הוא יכול לתקן ברכה מסובכת ומורכבת כזאת ולא פשוטה בכלל של למלשינים אל תהי תקווה, והזידים ושובר אויבים מכניע זידים, ברכה לא פשוטה, ברכה שהיא לא חלק מה-18 המקוריות, היא נתקנה מאוחר יותר. ולכן אומר הרב קוק שם בעינייה, זאת הסיבה ששנה אחר כך הוא שכח את הברכה והשקיף בה שוב, והיה צריך עוד פעם להיזכר בברכה. זה לא שכחה במובן המילולי, הוא מסביר, אלא מעמד הנפש, העמדה הרוחנית המאוד מדויקת, המאוד נקייה, שנדרשה משמואל הקטן כשהוא מתקן ברכה כל כך מסובכת, להצליח לעמוד עם כל האיזון המיוחד של האישיות שלו, של בנפול אויבך אל תשמח ובכושלו אל יגל ליבך. יותר מזה מוסיף המהר"ל מפראג בפירושו דרך החיים, זה לא רק ששמואל הקטן הקפיד כל ימיו על הפסוק הזה, זה לא רק שזאת הייתה אמרת חייו, אלא לפי המהר"ל שמואל הקטן רצה להדגיש לנו איזה משהו, איזה מימד נוסף בבעייתיות שבשמחת הנפילה של האויבים, בשמחת כישלונם. וכך גם משמע ברש"י, שאם אדם שמח במפלתו של האויב, אם אדם יותר מדי סס בנפילתו, ריבונו של עולם ישיב אפו עליך. מי ששמח לעד, הקדוש ברוך הוא משיב עליו את אפו. אם תשמח, לא יהיה לך שמחה, רק יבואו עליך הצרות. ושמואל הקטן בא להדגיש את הסיפה של הפסוק, לא רק בנפול אויבך אל תשמח ובכושלו אל יגל ליבך, אלא פן יראה השם וראה בעיניו וישיב מעליו אפו, וישיב מעליו, מסביר המהר"ל, מעל האויב, הוא ישיב את אפו ויביא את הכל עליך. את כל מה שהוא תכנן להפיל על האויב יבוא עליך.
זה אומר שלשמוח במפלתם של רשעים זה לא פשוט. זה אומר שלהתפלל ולצהול ולרצות כל כך שרשעים ייפלו ואויבים שלנו יישברו, זה לא כל כך פשוט. ואם תאמר, שואל המהר"ל, אולי בנפול אויביך אל תשמח, הכוונה שבו לא מדובר על אדם רשע, אלא בנפול אויביך אל תשמח, הכוונה אדם שהוא לא, הוא לא צדיק, רק הוא אולי אוהב שלך במקרה, אבל על רשע ממש מותר לשמוח כשהוא נופל. מה שכתוב בנפול אויביך, זה לא מדובר על רשעים, אלא על אדם, אלא על צדיקים שהם האויבים שלך, ואתה בתחרות איתם מכל מיני סיבות. לא כך, אומר המהר"ל. כי איך בכלל יש יתר שיהיה לך אויב? אין דבר כזה. עד ששמואל את הקטן אתה אומר בנפול אויביך אל תשמח, היית צריך להגיד יותר בסיסי, אסור שיהיה אויבים. מה זאת אומרת אויב? אסור. אסור לשנוא אף אחד. אסור להיות אויב של אף אחד, של צדיקים, להיות אויבים של צדיקים? איפה נשמע דבר כזה? הגמרא מפורש בפסחים קי"ג, עמוד ב', דנה בפסוק, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, עזוב תעזוב עמו. שואלת הגמרא, מה זה חמור שונאך? איך יכול להיות שיש לך שונא? אסור. מה זה, כי תראה חמור שונא, אין דבר כזה חמור שונא, אין שונאים, אסור לשנוא אף אחד. אלא אומרת הגמרא, מדובר על רשעים. רשעים כאלה שמותר אולי לשנוא אותם. ועל זה אומר שמואל הקטן, מנפול אויביך, כלומר אויב שמותר לך להגדיר אותו כאויב. לפי ההלכה מותר לך לומר שהוא אויב, זאת אומרת שהוא רשע באמת. אל תשמח. בכישלונו של אויב, שלפי ההלכה הוא אויב, יש לך היתר לשנוא אותו, כי הוא רשע גמור, אל יגל ליבך. אתה צריך קצת ליישב ולבאר לעצמנו מהי שירת ים, מהי שמחה במבלתם של רשעים, מה זה ישמח צדיק כי חזן הקם, מה זה יעלזו חסידים בכבוד, ירדנו על משכבותם, רועמות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם לעשות נקמה בגויים. מה זה בעבוד רשעים רינה? מה זה שהגמרא אומרת במסכת ברכות דף י' שדוד ראה במפרתם של רשעים ואמר שירה? שנאמר איתם וחטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם ברכי נפשי את השם הללויה. האם כשאנחנו רואים מלכויות רשע מתמוטטות, עמים שרצו תמיד ברעתנו סובלים, אנחנו מחככים ידיים בהנאה, לא כלפי חוץ, זה לא יפה, זה לא מנומס, אבל מאחורי הקלעים דווקא לא כואב לנו כל כך. שהם הולכים מכות, שהם נופלים, שיש שם בעיות, אנחנו די מבסוטים. שמחים או לא? מודים להשם, שרים, מתרגשים, מרוצים מזה מהמצב הזה. אנחנו מחייכים לעצמנו בהנאה, בסיפוק, בסביעות רצון כזאת, כמי שמלאכתו נעשית על ידי אחרים. הנה. הם הורגים אחד את השני, מצוין, מעולה, מגיע להם. איפה המעמד הנפש שלנו? אומר המהר"ל מפראג, צריך לעשות סדר. המעלה הגדולה ביותר והחשובה ביותר, הדבר המרכזי שצריך תמיד להיות לנגד עינינו, הוא מטרת העולם הזה. ומטרת העולם הזה היא התשובה.
עולם הזה כל עניינו, כל מהותו, תשובה. כך אומרת המשנה, באותו מסכת אבות, באותו פרק רביעי, שתי משניות לפני, משנה י' ח'. בשם רבי יעקב, אותו רבי יעקב שאומר העולם הזה דומה לפרוסדור ועולם הבא דומה לטרקלין, אותו רבי יעקב אומר, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. זאת אומרת שמהות העולם הזה היא התשובה. בשביל זה העולם הזה נברא, בשביל לעשות תשובה. תשובה קדמה לעולם. בעולם הבא כבר אי אפשר לעשות תשובה. מאוחר מדי. וכיוון שכל מהות העולם הזה היא התשובה, מה שהכי אנחנו רוצים, משאת נפשנו, היא תשובה. תיקון. מה שאנחנו הכי רוצים, זה שכולם יחזרו בתשובה. שיהיה תיקון עולם מלכות שדי. שכל בני בשר יקראו בשמך. להפנות אליך כל רשעי ארץ. שואלים אותנו מה אנחנו רוצים ביחס לרשעים באמת, מה החלום הכי ורוד שלנו, על מה אנחנו מתפללים, מה מרגש אותנו, מה משמח אותנו, מה שאיפת חיינו, ממה אנחנו נהיה מרוצים? מתשובה. תשובתם של הרשעים. יכירו וידעו. כי לך תכרה כל ברך. שישובו אליך בלב שלם. על זה אנחנו מתפללים בראש השנה, על זה אנחנו מתפללים כל יום בעניין לשבח. זאת מטרת העל. ולעולם, בגלל זה, אין לנו שמחה כשרשע מת. אין לנו שמחה כשיש רשע שמסתלק מן העולם בלי תשובה. זה לא משמח אותה. בשביל מה העולם הזה נברא? בשביל לחסל חשבונות? זה עניינו של העולם הזה? חיסול חשבונות אחד גדול? זאת תמצית המציאות כאן? זה לא טוב. אין זה טוב, אומר המהר"ל. לא רק שזה לא טוב, זה איסור גמור. כי העולם הזה הוא תיקון לרשעים בתשובה. ואנחנו מעדיפים שלא יעבדו. מה לא רצינו כדי שהם לא יעבדו? היינו מעדיפים שהמצרים היו חוזרים בתשובה. שכשמשה היה מטרה בפרעה פעם אחר פעם, הם היו מתעוררים, פרעה ועבדיו. יש בחירה חופשית, אומר הרמב״ם. לפרעה במכות הראשונות הייתה בחירה. הוא יכל לעשות אחרת. אולי הוא היה מתעורר במכת קינים. זה מכה מספיק מעצבנת. היה מספיק מצליח להתעורר שם ולהגיד, זהו, עד כאן, לא יכול לראות יותר. אולי זה היה מספיק. היינו מעדיפים ככה. אנחנו מעדיפים גם היום שתהיה תשובה. על זה אנחנו מתפללים. מזה אנחנו מתרגשים. זאת מטרתנו. לכך הקדוש ברוך הוא תיקן תשובה בעולם. כדי שלא יקלקל הרשע. ולכן, אומר המהר"ל ביטוי חריף, השם יתברך בעצמו אינו סס במפלתם של רשעים. הקדוש ברוך הוא מצד עצמו לא שמח בזה. שהתקלה אינה יפה. הוא לא רוצה. הקדוש ברוך הוא אינו סוס, אינו סס, כי סוף סוף הוא כלכלה. יש פה קלקול, העסק לא תוקן. ואין שמחה לדבר שהוא כלכלה. ומעלת העולם הזה הוא תיקון הרשעים. והשם יתברך אינו רוצה בשום תקלה.
שמואל הקטן אומר, מנפול אויבך אל תשמח, איסור גמור. כי אם מנפול אויבך אתה שמח, זאת אומרת שאתה לא רוצה תשובה. אתה לא רוצה תיקון. אתה רוצה חיסולי חשבונות. יש לך חשבון איתו. תתעלה. תתעלה מעל החשבונות. תחשוב על תיקון עולם, תחשוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא מעדיף תשובה. כי הקדוש ברוך הוא חפץ בתשובת הרשעים ולא במיטתם, אמרנו בנעילה. אם מנחה פשוטה לקבל שווים, אתה נותן יד לפושעים. היינו מעדיפים שכל שכנינו מסביב היו מתעוררים בתשובה. על זה אנחנו מתפללים כל יום. שיתעוררו, שפתאום יפקחו עיניהם. שהם יהיו יותר מוסריים ויותר עדינים, יותר רגישים אחד לשני, ולנו גם. גם אנחנו ככה, לא כל כך נוראים, אפשר גם אלינו להתייחס יפה. היינו מעדיפים את זה הרבה יותר. זה מה שהקדוש ברוך הוא היה מעדיף. אבל יש שני מצבים, אומר המהר"ל, שתי בחינות שבהם מצאנו שיש שירה. שתי בחינות שבהם מצאנו שיש רינה. בחינה אחת, כאשר עם ישראל דן, או בית דין דן, לפי כללי התורה. ולפי כללי התורה וחוקי התורה, לפי הדין, הקדוש ברוך הוא אומר לנו שכרגע הדין הוא צריך להרוג אותו. זה מה שקדוש ברוך הוא אמר. הקדוש ברוך הוא אמר שאם שני עדים מטרים בבן אדם שהוא מחלל שבת במזיד ומטרים בו, אז הוא חייב מיטה. אז אנחנו בית דין עושים מה שקדוש ברוך הוא אמר. ואם אנחנו לפי הדין מגשימים את הדין האלוקי כפי שהוא נאמר לנו מפורשות שזה צריך להיות הדין, אז אנחנו עושים את רצון השם כפי שהוא מופיע לנו בתורה. ואם אנחנו עושים את רצון השם כפי שהוא נאמר בתורה, אנחנו אומרים בעבוד רשעים רינה. מה זה בעבוד רשעים רינה? על זה שעשינו את הוראותיו של ריבונו של עולם. כך הוא חפץ. הוא חפץ שבמציאות מסוימת אנחנו נסלק את הרשע מן העולם. יש בזה כללים, יש בזה, זה לא הפקרות, יש פה דין. אם רשע מת על פי הדין, שאנחנו על פי דין של תורה, טוב, עשינו את רצון השם. אבל אם יש אדם, נצייר, שיתרו בו, שלא יתרו בו. ששני עדים ראו את מעשהו ולא יתרו בו. אז הם לא הלכו לבית דין, כי אין להם בשביל מה ללכת לבית דין. אבל הם סיפרו לחברים, שההוא עשה, הוא חילל שבת, במזיד, אבל לא יתרנו בו, אז אין מה לעשות. ואותו בן אדם, פתאום ברק נופל עליו משמיים, מת בנסיבות מתמיהות מגמרי, בצורה כזאת, אין, מדהים. אומר המהר"ל, אנחנו בכלל לא שמחים. אם הגיעה נפילה אחרת לרשע, אסור לשמוח. זה לא על פי הדין. מה אתה שמח? מה אתה מרוצה? היה עדיף שיחזור בתשובה. יותר מזה, אומר הרמב״ם, במשנה למעשה, שאלו שמוציאים אותם להורג, לפני שמוצאים אותם להורג, הם חוזרים בתשובה. הם מתוודים, כל היוצאים להורג, מתוודים, מדברים. אנחנו מעדיפים ברגע האחרון אולי להוציא מהם תשובה. טוב, לפעמים יש גם דין מלכות. המלך דן,
לפי שיקול המלכות, מותר, יש סמכויות למלך. והמלך, בשביל מלכותו, יש לו דין, דין המלכות, דין המלכות הדינה. אבל זה דין. זה דין, זה החלטה מסודרת, עניינית, מתוקנת, שהמלך רואה לנכון, שזה מה שנכון, בשביל תיקון ענייני המדינה והחברה. זה דין. טוב, אז אנחנו מבינים שיש פה דבר טוב, חיובי, כי זה, ככה הקדוש ברוך הוא סידר את עולמו. על זה אומרת המשנה בסנהדרין, דף למתת, עמוד ב', שכשעדים מעידים בדיני נפשות, ואנחנו אומרים להם, תיזהרו, אל תשקרו, ואם יאמרו העדים, טוב, אז עזבו, אנחנו אין לנו כך לכל החקירות האלו, אנחנו הולכים הביתה, וגם הם לא, תראו, כי אם אתם צודקים בעדות שלכם, על זה נאמר בעבוד רשעים רינה. אומר המהר"ל, תראה איפה המשנה הכניסה את הפסוק בעבוד רשעים רינה. היא משיבצה את הפסוק הזה בעדים שנמצאים בבית דין. שם נאמר בעבוד רשעים רינה. כשיש דין בדבר. אם סמכות שלטונית, סמכות משפטית, יושבת בדין ומחליטה, טוב, אז יש לזה סדר. מצפיים צריך. אבל סתם שרשע מת, אין לנו שום שמחה בזה. שום התרגשות. חבל. הוא לא הספיק לעשות תשובה. חבל. היה עדיף שהיה מתקן. בחינה שנייה אומר המהר"ל, אנחנו לא שמחים על זה שהרשע לא הספיק לעשות תשובה. באמת זה מאוד כואב לנו. אבל אנחנו שמחים על התמעטות הרשעות מן העולם. כי זה נגד כבוד שמיים. בוודאי היינו מאוד רוצים שאדם, כולם יעשו תשובה. על זה אנחנו מתפללים, זה מה שאנחנו רוצים. אבל סוף סוף הרשע הזה, הוא כל כך מבזה את שם השם, מחלל שם שמיים. הוא עושה פה כאלה נזקים. אז כשהוא מת, מצד אחד חבל, הוא היה צריך לחזור תשובה, זה היה עדיף. אבל אין להכחיש שעכשיו יש פחות פגיעה בכבוד שמיים. אם אתה על זה שמח, שבע רצון על מיעוט הפגיעה בכבוד שמיים, טוב, על זה אפשר להגיד שירה. אבל גם אז אומר המהר"ל, לך מותר, אבל תדע לך שהקדוש ברוך הוא לא אומר שירה. הקדוש ברוך הוא לא אומר שירה. אתה בעולם שלך אומר מצידי, יש פה קצת, אני מצד דאגה לכבוד שמיים, אז אני מוכרח להגיד שהעולם עכשיו קצת יותר נקי. אבל האמת היא שהקדוש ברוך הוא לא שמח. יחסמך צדיק כי חזן הקם. אומר השפת אמת, פעם הזכרנו את זה באחד השיעורים, בפרשת מטות. ומדרש הפסוק הזה, ישמח צדיק חזן הקם, נאמר על משה רבנו. למשה רבנו נאמר, נקום נקמת המדיינים, לך תנקום את נקמת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. נאמר למשה, במפורש בפסוקים, שהמשימה האחרונה שלך, פה, בעולם הזה, זה לנקום את נקמת השם במדיין. מיד אחרי שתסתיים נקמת המדיינים, זהו, הקדוש ברוך הוא לוקח אותך. טוב, היה יכול להגיד משה רבנו, אם זו המשימה האחרונה שלי, אז כל עוד אני לא מבצע אותה, הקדוש ברוך הוא לא לוקח אותי מכאן. אז יש לי זמן. אני אדחה את המשימה, לא בוער לי כל כך, נקמת המדיינים. נקמת המדיינים, יש זמן, לא ברור, לא בוער. שנה, 10 שנים, 20 שנה, 30, בינתיים אני פה. למה לעשות את המשימה האחרונה עכשיו, שמחרתיים הקדוש ברוך הוא ייקח אותי? מי לא רוצה לחיות עוד כמה שנים טובות פה בעולם הזה? ומשה רבנו לא עשה את החשבון הזה.
משה רבנו, בגלל שהוא דאג לכבוד שמיים, כי זה נקמת השם במדיין, והקדוש ברוך הוא ציווה על זה, זה הוראה אלוקית, זה מצד כבוד השם, אז הוא הלך והורה וכינס את כולם מיד לנקום, למרות שהוא ידע שבזה הוא גוזר את גזר דינו, שימיו יתקצרו, שהוא ימות עכשיו, שהוא לא יאריך ימים יותר. אומר השפת אמת, על זה נאמר, ישמח צדיק כחזה נקם. אם ברור לך שאתה שמח בלי שום אינטרס אישי, להפך, האינטרס שלך אפילו היה הפוך. משה הקריב את האינטרס האישי שלו. ברמה האישית אולי עדיף לו שלדחות את זה. זה לא מצד החשבון האישי. זה לא חשבונות אישיים בכלל, זה לא מעניין אותו חשבונות אישיים. אין לו רצון נקמה פרטי, והוא לא... הוא, הקדוש ברוך הוא אמר, אז הוא עושה את דבר השם. הקדוש ברוך הוא ביקש לסלק את הרשעים בהוראה אלוקית, אז הוא עושה את זה, כי כבוד השם אומר את זה. כי הצו האלוקי אומר את זה. לא מימד אישי. מפעול אויבך. אם הוא עדיין האויב שלך, אישית, אל תשמח. אם ברור לך שזה לא אויב שלך, זה לא עניין שלך בכלל, זה לא קשור אליך. אתה רוצה שהוא יחזור בתשובה. אלא הקדוש ברוך הוא אמר, או שזה כבוד שמיים, ובכל זאת יש פה איזה כבוד שמיים, ורק כבוד שמיים מעסיק אותך. טוב. אז על זה אומרים שירה. על מה ישראל אומרים שירה בשירת הים? על כבוד שמיים. לא על החשבונות האישיים. הרי היה להם מספיק על מה לשמוח בחשבונות האישיים. השירת הים הייתה צריכה לאמר כך. אותם אויבים שהרביצו לנו, אותם אויבים שהרגו את ילדינו, סוף סוף, הנה הם מגיע להם. זאת הייתה צריכה להיות המוזיקה של השירה. הנה מידה כנגד מידה, הם זרקו את הלנים שלנו לים, עכשיו זרקו אותם לים. זה לא מה שנאמר. הפזמון המרכזי של שירת הים הוא כבוד השם. גאה או גאה, עניין אלוקי. עד יעבור עמך השם, השם ימלך לעולם ועד. הנושא הוא מלכות השם, מלכותו ורצון קיבלו עליהם. זה, הנושא הוא מלכות שמיים. השמחה היא על שמחת מלכותו. התברר שיש פה איזשהו תיקון, כי הקדוש ברוך הוא עשה את זה, איש מלחמה, הוא נלחם. אז כנראה שיש פה באמת איזה עניין חשבונות של הקדוש ברוך הוא, שזה מקדם את מלכותו. אבל מצד עצמנו, כואב לנו. כשאנחנו שומעים שאויבים נהרגים, אנחנו לא שמחים בזה. מה יצא מזה? אז בסדר, אז מתו מלנו, ואז מה? מה טוב בזה? אנחנו מחככים ידינו בהנאה על זה שמתים סתם אנשים, רובם חפים מפשע. וגם אם יש ביניהם רשעים, סתם אנחנו רוצים שימותו. עם ישראל עשה פה דין, זה שם מדינת ישראל, עשתה דין ברירה שיש פה אויב. לא. התקדם פה איזה עניין, הרשעות התנקתה מהמציאות, ממש לא. כשעריץ בסוריה טובח בעם שלו, אנחנו לא רואים בזה שהעולם נהיה עם פחות רשעות. העולם לא נהיה יותר עדין מזה. לא נהיה יותר רוחני וערכי מזה. עם ישראל לא בירר לעצמו איזה בירור בעקבות זה. סתם רשעים, אנשים, אפילו רשעים שמתים, עדיף שיתוקנו, עדיף שיחזרו בתשובה. אין ברכה. אין ברכה בכלכלה, בהרס כשלעצמו. אין בו שום ברכה בהרס הזה. יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים. מה שיותר יפה זה התשובה. לזה איננו נשואות. זה מה שישמח אותנו.
זה מה שירגש אותנו. על זה אנחנו מוכנים להרים כוסית. יותר מזה אומר הרב קוק, בעין היה ברכות י' ראה במבלתם של רשעים ואמר שירה. דוד המלך שידע לומר שירה, מסביר הרב קוק, אין הכוונה שהוא שמח על מפלתם של הרשעים, אלא הכוונה שהוא ידע שמכל רשע יוצא ברכה. הוא ידע שגם מציאות הרשעים ורעותיהם שנראות לפי המחזה החיצוני למכשול, באמת סוף כל סוף כל הרע הגדול יסבב טוב ושלמות, ויש חסד וחוכמה. דוד המלך ברוב נבואתו ורוח קודשו ידע לראות שגם הרשעים בסוף, כל הרשעות שלהם מפילה את הרשעות בסוף. לא יוצא מנה המשך של הרשע. בסוף הרשע ייפול וממנו תהיה ברכה. הוא אמר שירה על הברכה שתצא מהרשע, על הישועה שתצא מהצרה. כי הוא ידע לראות איך מאחורי הקלעים כל מחוזות הרשע בסוף בסוף מהם יצא קידוש השם גדול. זה מבט עליון. חכם אמיתי שחודר אל החוכמה הצפונה, מכיר נפלאות השם, מכיר מהוד נפשו את הדרת מלך הכבוד. זה חלק מהתבוננות מלכותית של דוד המלך. כי אתה חפץ בתיקון עולם, אנחנו נאמר אומרים בתפילת נעילה, ולא בחורבנו. תמיד אנחנו צריכים לחזור להקדמת הנציב לספר בראשית, שהאבות נקראו ישרים. ישרים, אומר הנציב, שרוצים ביישובו של עולם, בתיקונו, בטובת הנבראים, ולא בחורבנו. אברהם לא שמח כשסדום נהפכה. בכלל לא חגג, בכלל לא היה מבסוט. הוא ניסה להפר את רוע הגזרה. זה סדום! אז מה? אולי אפשר להחזיר בתשובה? עד הרגע האחרון אולי אפשר לתקן. וגם שהיא נחרבה סדום, אנחנו לא רואים את אברהם אלץ ושמח. לא רואים אותו מרוצה ומחייך, איזה יופי. וגם כשהם נלחמים עם העמים בינה לבין עצמם, אנחנו לא רואים את אברהם מרוצה יופי. לא. לא כל כך שמחים. בעזרת השם, הנקמה שאליה אנחנו מייחלים, הנקמה היא שיקירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. הנקמה הכי מתוקה שלנו, זה שהם יבואו, ויקבלו את עול מלכותך עליהם, וירומוך בקהל עם, ויעללוך כל אף שארץ, ויאמרו תמיד יגדל השם. זאת תמצית הקדושה והטהרה שאנחנו מתחנכים אליה מילדות. לא לשמוח לעד. לעולם לא לשמוח לעד, אומר המהר"ל. שמח לעד לא ינקה, אומר שלמה במשלי י"ז. כי מי ששמח על זה שיש רעה, בסוף הוא רוצה את הרע. מי ששמח על זה שיש הרג והרס, זאת אומרת שהוא רוצה את זה. זה מה שאתה רוצה, שכך העולם ייראה? כי אם אדם לא חפץ ברע, אומר המהר"ל, אז הוא לא רוצה שום רע, גם לא של שונאו. הוא לא רוצה רע, נקודה. הוא רוצה שיהיה טוב.
אז טוב זה טוב לכולם. ומי שרוצה רע, אז חס ושלום, הרי מגיע אליו. כי זה מה שאתה רוצה? לעולם דרכנו, אומר המהר"ל, החפץ בתשובה, החפץ בתיקון, החפץ בישועה ונחמה, החפץ שיבוא אליהו הנביא וישיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. הנה הוא כבר מגיע, תסתכלו, הנה הוא תכף מגיע, הנה הוא כבר פה. טוב, בשורות טובות. שמע בחדשות מתו